טוב, אז היא צריכה לישון ב-10, תוודא שהיא תיקח את הרטלין, את הכדורי הפרעת קשב וריכוז, את הכדורי שינה, את הכדורי ADHD, FDA, ABC נגד חרדות ונגד דיכאון, סבבה? מה? את יכולה לחזור על זה שוב? לא, מתוקי. אני ראיתי שהיא בת 6, מעניין מה בנות 6 עושות היום. היי. מה קורה? מצטערת, חיים שלי בלב, הייתי באמצע סטורי, מה רצית? לא, סתם, רציתי לדעת מה נשמע. תגיד, בא לך לעשות טיק טוק? לא, דווקא לא בא לי. נו בוא רגע. טוב, סתכל, בטרנד הזה אתה צריך לעשות וורקינג. רגע, לא אמרתי לך שאני לא רוצה לעשות טיק טוק? טוב, אני מתחילה. זהו, מספיק! היי, מה אתה עושה? מה את עושה? אני יוצרת תוכן, מה אתה לא רואה? אוף, הג'ינג'ים האלה בחיים לא יבינו. רגע, את מעשנת וייפ? מה, יש לך בעיה עם זה? אוי אלוהים, איך קוראים לך שוב? לכן. לא, זאת אומרת, איך קוראים לך? אל תגיד לך, תגיד לכן. למה אתה משאר את לשון הפנייה שלי כאילו? תקשיבי, אני פשוט דואג לריאות שלך. שכחתי להגיד לך, הזמנתי חברה. מה? נויה, התקעקעתי, מה את עושה? אני בסדר, רק תקועה עם הבייביסיטר העלוב הזה. סליחה, אני לא רוצה להרוס לכם את המסיבה, אבל... תגידי, איזה וייפ יש לך? בננה מילקשייק. גם לי יש בדיוק אותו וייפ! בסטיס! וואלה, תגידי, יש מצב אני יכול את הווייפ שלך? וואו, זה ממש נראה כמו... לא! מה עשית? ברוך שפטרנו. טוב, מזל שאני לא הבייביסיטר שלה.